שבת שלום צדיקים וצדיקות, אשריכם שהגעתם ליום השבת הזה שבו אתם יושבים בנחת מול הטלוויזיה ושומעים דבר תורה. ממולי בווסט החום יושב ניצוץ של נשמה עליונה, לא הוא הרב הגאון החסיד מרדכי גפני. תודה גיל קופץ', עדיין מצב עלוב רווק. אוקיי, ובא, אנחנו בפרשת בעירה. כן, בעירה. ספר שמות. תקציר הפרקים הקודמים, משה מיואש, הוא לא מאמין בכוחו להוציא את עם ישראל מעבדות לחירות, ואלוהים מתגלה אליו שוב ושוב, מנסה להכניס בו אמונה. כולנו מכירים את הסנה הבוער, אבל למשה היו עוד כמה התגלויות. בואו נראה. בואו נראה. את הפסוק הזה. משה. וידבר אלוהים על משה ואומר אליו, אני אדוני, ואירא אל אברהם ויצחק ואל יעקב באל שדי. באל שדי. אופה. מה זה אל שדי? מה זה אל שדי? רבה. אז חבר'ה, היום עניין של התגלות הרוחנית של אל שדי. מה זה אל שדי? אנחנו מכירים הרבה שמות של אלוהים, יהודה ובעבר, אדוני, אדוני, מה זה שדי? מה זה שדי? אז המדרש אומר, שדי שאמר לעולמו די. כאילו בצורה טבעית, ועכשיו חבר'ה, כל הדרווין הרוחני צריך לעבוד לכם עכשיו. מבחינה רוחנית, האל שבורא צריך לברוא דבר שלם. כן. העולם שלנו, תפתח עיתון של הבוקר, מה לעשות? לא מושלם. לא מושלם. נכון? אז איך זה יכול להיות שאל מושלם? האציל ברא עולם לא מושלם? אז בא מדרש והזוהר הקדוש ואומר שאמר לעולמו די, עצר את תהליך הבריאה לפני שהגיע לשלמותו, כדי להזמין את הצופה בבית, אני ואתה ביחד, כדי להזמין את הבן אדם שגם יבריא את העולם, להיות שותף בבריאה בחינת לשנות את העולם. אני ואתה נשנה את העולם. אני ואתה. יפה, נכון? רגע, אלוהים בבריאה. זה אמר לך, אני אמר לך ככה, בני חרץ ביקש? כן. מצטרף עליו להקה, אבל אין הזמן. טוב. היה סוג כזה. אתה נושא פה בין... טוב, בין לבין, חלטוריה כזאת. אלוהים גם בסיפור... אז זה אל שדי, זה אל שדי, שאמר לו למודי שמזמין את אדם להיות שותף לבריאה. אלוהים בסיפור הבריאה אומר גם נעשה אדם. כצלמנו כדמותנו, נעשה אדם לאדם. אז קופץ אומר שככה, אלוהים בבריאה גם אומר נעשה אדם, מה הבעיה? לשון רבים. הרי זה אל אחד, למה זה לשון רבים? אז קופץ ככה, אתם חבר'ה, אתם לא מבינים עד כמה שקופץ גאון. מה זה נעשה? רילקס. נעשה אדם, האל פונה לאדם עצמו ואומר לו, אני ואתה נעשה אותך בצלמי בצלם אלוהים. זה יפה. אני שותף בבריאה שלי. אז בהקשר של משה רבנו, אדם שותף בבריאה של עצמו ביצירת החירות. וזה מה ש... יפה, זה מה שמשה עושה. משה אומר, אני לא מקבל את הבריאה כמו שהיא. אני עומד מול המציאות ואני אומר, זה יכול להיות אחרת. אני ואתה נשנה את העולם, זה משה אל שדי. זה התגלות של האנרגיה של אל שדי. זה פנטסטי, אה? זה התפקיד של האדם לברוא את עצמו, לבנות את עצמו, להתפתח מבחינה רוחנית. דיינו, הרודנות הכי גדולה בעולם, זה האמונה שאתמול קובע את היום. ואם אני יכול ברשותך לפנות לידידינו בבית, חבר'ה, כמה מכם חושבים שאתמול שלכם, אתמול שלי, אתמול של קופץ' קובע את היום? אם אתה מאמין ככה, אין לך אנרגיה של להיות שותף בבריאה. אנרגיה, אתה יכול לשנות את עולמך. זה ענק. אבל יש עוד פירוש לאל שדי. עכשיו פירוש שני. אוקיי. עכשיו ככה נרגע, פירוש שני. אל שדי, שדי לשון שד, יוד. שד, יוד. יוד זה תמיד נקודה האלוהית. נקודה האלוהית שמופיע בשד האישה. סטופי, איך אתה מדבר? שבת בבוקר פה, ילדים עלולים לצפות פה בטלוויזיה, אתה מדבר לי, אגב. תציצי עכשיו. יוד זה נקודה אלוקית, אוקיי, אבל שד זה שד. קודם כל, קודם כל. מה פתאום השד מופיע, אלוהים מופיע ליד שדיים? מה זה זה? תשמע, קודם כל, אני דיברתי על שד כדבר קדוש. אפשר לקרוא לו אל ידיי או אל רגליי. נכון, לא נעים, אה? אל אוזניי. תשמע, אז מה העניין? העניין, אני אגלה לך ככה, אבל זה באמת קופץ'. העניין הזה בינינו. אל תצא לתקשורת עם זה, אוקיי? אוקיי. אז העניין, עניין מאוד מאוד עמוק. בעולם הרוחני של חוכמה עברית, עולם המיני מדגים את עולם הרוחני. דרך עולם המיני אני לומד את כל מה שיש ללמוד בעולם הרוחני. זה נקרא טנטרה, טנטרה זה נקרא בסנסקריט להרחיב. זה כמו שאומרים ששיר השירים הוא בעצם משל על היחסים של ישראל עם הקדוש ברוך הוא. שיר השירים, אומר ככה רבי עקיבא, זה משל. אז כולם אומרים, מה זה שיר השירים? משל, שיר השירים היא ספר שכולה דימויים מיניים אירוטיים. שירי זימה. שירי מיניים אירוטיים קדושים.
זה שקופץ מוריד את זה לזימה, זה בעיה פסיכולוגית שנטפל בו אחר כך. אתה מדבר על ציצי כל הזמן. לא, לא, אני מדבר על שד, שד זה דבר קדוש, פרושו של דבר. בואו ככה נעמיק כאן. אז עולם המינים מדגים את עולם הרוחני, ואנחנו כל כך ככה איבדנו את העניין הזה, איבדנו את הקדושה. מה זה אומר? אז בואו נבדוק את זה. בואו נבדוק את זה. למה דווקא, למשל, המטאפורה זה שד? למה לא עושים משל על בית או על חסידות לשוענים? אז יפה, בואו נבדוק את זה. אז מה העניין של שד? העניין של שד זה אומר שלא, הגבר, בואו נדבר לצד הגברי, המשורר הגדול, היווני, היהודי, חכמי הקבלה, המשל של שיר השירים שמדבר על שדייך, בצורה של קדושה. הגבר לא מחפש את השד כדי להגיע למשהו אחר, הוא מחפש אותו עבור עצמו. עבור הדבר עצמו. זה נקרא בקבלה, בלשון חוכמה עברית, זה נקרא לשמה. אני מחפש את הדבר עצמו, לא כדי להגיע לדבר אחר, אני מחפש את הדבר עצמו. אם אתה נמצא ליד שדיים, זה ברור שאתה נמצא שם בשבילהם. בשבילהם. לא בשביל משהו אחר. זה דבר קדוש. עכשיו, אם זה רק כך אצלך בחיים, בענייני שדיים, לא עליך. יש לך חיים עלובים. עניין של טנטרה, ועכשיו ככה מאוד רציני, זה להרחיב, טנטרה בלשון סנסקריט, להרחיב את העניין הזה של להיות שם לשמה, לא רק בעניין של שדיים. להיות בכל מקום בשביל הדבר, ולא בשביל משהו אחר. נכון, נכון. ואגב, זו התכונה של הילד. הבן יקיר לי אפרים, ילד שעשועים. מה השעשוע של הילד? שהילד משחק משחק. למה הוא משחק משחק? עבור המשחק עצמו. אנחנו איבדנו את התכונה הזאת של לעשות את זה עבור הדבר עצמו, ולכן, וקופץ, אני הולך להגיד לך סוד. להיות רגוע זה להיות בתוך הרגע. בתוך הרגע יש את כל הריפוי שאתה צריך, אבל אדם הוא אף פעם לא נמצא בתוך הרגע. הוא תמיד חושב על הרגע הבא, מה שהיה, מה שיהיה, אז הוא אף פעם לא רגוע. אין לו את הסוד של הרגע. אבל למה דווקא לקחת את האיבר הנקבי הזה? מה יגידו אזובי הפמיניסטיות? יפה. אז האמת היא שזה לא קשור לזכר ונקבה, זה קשור לזכרי ונקבי. לכל אחד יש בתוכו בתוכה זכרי ונקבי. הזכרי זה המתקדם. זה הצד שכאילו מנסה אמצעי מטרה. צד כדי להשיג משהו אחר. כדי להשיג, וזה חשוב צד הזכרי. אבל גם חשוב לכל אחד צד הנקבי, זאת אומרת, אני כאן. אומרים בקבלה שגבר זה קו, תמיד מתקדם. נקבי זה עיגול, היא חוזרת כל פעם. חוזרת, רק כדי להיות. זה דבר, מוזיקה, כדי להיות. אוכל טוב, כדי להיות. שד, כדי להיות. זה הזכות הגדולה. זה נקרא לשמה, לשם הדבר עצמו. אז מה אתה אומר פה, רבי, שנשים, בגלל שיש להם צד נשימון מפותח, הן לא יכולות, הן כל הזמן השכינה שעובדת? רבי, נשים צריכה לפתח את הצד הגברי, גם להתקדם, גם לעשות, גם להיות שותף בעשייה. וגם הגבר הגברי צריך לפתח את הצד הנשי, לדעת להיות שם לא כדי להשיג משהו אחר, אלא עבור הדבר עצמו, וזה סוד השבת. סוד השבת, חבר'ה, לא לרוץ עכשיו, תהיה בתוך היום, רגוע בתוך הרגע, עבור הדבר עצמו. שבת שביטה מכל הבלגן, כדי להיות כאן נוכח עכשיו. זה שכינה. במקום. אמן. יפה. וואלה, גדול, אה? טוב, צופים וצופות, אני מאחל לכם למצוא את האיזון העדין בין הצד הנשי שלכם לצד הגברי, אל תיתנו לאף צד להשתלט לגמרי, ואני מאחל גם לאישה שבתוכי ולגבר שבתוכי, שלשניהם יהיה שבת שלום. שבת שלום! לרב הגאון מחדש התורה, הרב מרדכי גפני! קופץ, שלום ביום חול, שבת שלום! שבת שלום, דפנה, חסודה ונטשה...